שלום לכם, ואנחנו עם אורח מאוד מיוחד. שלום לך, משה בן עטר. שלום רב. משה בן עטר הוא איש רב פעלים בעבר, הוא עסק הרבה מאוד בעולם הציוני, חוקר, הוגה, סופר. ספרו האחרון, המסע לישראל אחרת, שהוא ספר מצוין, צריך להקדיש לו זמן, אבל הוא בנוי ממאמרים מאמרים, אז אפשר לקרוא, והוא עוסק בנו, בהוויה שלנו ובמחשבות שלו. ואני רוצה להתחיל איתך בנושא שאני חושב אהוב על לבך, והוא המפלגה המעוללה שקוראים אותה מפלגת העבודה. המפלגה שבגדה בך בעצם. תראה, זו מפלגה שירדה, סטטה למעשה מהדרך. ממפלגה שעסקה בהתיישבות, בביטחון, בנושאים האסטרטגיים החשובים של ישראל. היא עוסקת היום בתחום מאוד מצומצם של מגדר, והכל נגזר מהדבר הזה. כלומר, זו... מי עוסק? המפלגה זה האנשים. תראה, מרב מיכאלי... קיבלה, הגיעה בטעות לדעתי לראשות מפלגת העבודה. מה זה בטעות? בחרו בה. לא היה מועמד משמעותי שהתמודד מולה, לא היה אף אחד שרצה להתמודד על התפקיד הזה אחרי שאמיר פרץ השחית למעשה את המפלגה כשהוא ביקש מאלי מורים להתמודד על ראשות המפלגה ולהחליף אותו. והיא הגיעה להישג מכובד בבחירות האחרונות, אבל לא ידעה למנף את ההישג הזה ולבנות מפלגה של ממש, עם יעדים, עם חזון, עם דרך. ואנחנו רואים היום מציאות שבה מפלגת העבודה בעצם נמצאת באיזה מין סתימת עורקים. רבים עזבו אותה, והיא איבדה למעשה את דרכה. והעובדה שיש לה עדיין מצביעים, בעיקר ותיקים וכאלה שהיו נאמנים למפלגת העבודה, זה תוצאה מזה שאנשים לא רוצים שהיא תיעלם לגמרי והם לא רוצים לפגוע בגוש. שמע, משה, אני אדבר על שני דברים. אחד, בשיחה מוקדמת שלנו, דיברת על מפלגת עבודה כמפלגת בגידה, לא רק משום שבגדו גם בך אישית, אלא בגדו בתוכן הקלאסי של נאמר מפאי ההיסטורית ותנועת העבודה של פעם, ואני בכלל מדמה אותה כמו, בדיוק אותו דבר, צו מת, שמישהו הלך ונכנס לתוכו עכשיו, תפס את הבית ומתנהל עם הבית הזה. כלומר, זו קליפה שאני לא יודע מה תוכנה. תגובתך ולמה בגידה? היא נמצאת בתהליך של מחלה סופנית. זה מין סתימת עורקים, שאם לא יעשה שינוי... אמרת, למה קראת את זה מפלגת בגידה? תראה, אני חושב שלהכריז על פריימריז פתוחים, כאשר אין מוסדות שנבחרו על ידי כלל חברי המפלגה, ולפתוח את המפלגה הזו לכלל הציבור. אתה יכול להיות היום חבר מפלגה, להתפקד במפלגה, ומחר בבוקר אתה נבחר להיות חבר כנסת, בלי שום תקופת הכשרה, בלי שום ניסיון, בלי שום היכרות עם השטח. ומפלגה שיש לה פריימריז פתוחים, לא צריך בעצם מפלגה. אולי מה שמת זו האידיאולוגיה שמתה, ואנחנו גם בעידן בכלל של בעיות קשות, אם בכלל נותרו אידיאולוגיות של ממש, אולי האידיאולוגיה מתה, ומפלגת העבודה הזו של שתי מדינות לשני עמים, אפס כבר לא עובד העסק, ואין לה על שום מה לחיות לכם. אני מסכים איתך, אני חושב שה... אתה מסכים איתי? אני מסכים וואו, איתך. וואו, הפתעה בשבילי. אני חושב שהעובדה שמפלגת העבודה רצה עם תוכנית סוציאל דמוקרטית, מערכת בחירות אחרי מערכת בחירות, והציבור לא משתכנע שזו הדרך שהוא רוצה לבחור בה. בנוסף לזה שיש חוסר מנהיגות לאומית שצומחת בתוך המסגרת הזו, הביאה למציאות שהיא הביאה. עכשיו לדעתי גם הפריימריס, אותו הפריימריס שמפלגת העבודה התחילה להנהיג בשנות ה-90, בתהליך של שנים הביא לקריסתה של המפלגה. משנדואר בשיטה שהפריטה את המפלגה, שיטה לא שוויונית, מושחתת, שנותנת עדיפות לידוענים, לאנשים בעלי ממון, זה בעצם סוג של אמריקניזציה של מפלגת העבודה. זה לא מתאים לחברה הישראלית, זה לא מתאים למדינת ישראל. זה יצר פרסונליזציה של הפוליטיקה שהביאה למציאות הזו. העיד עליך ואומר שלא פעם, גם בהגות שלך וגם בשיחות, אתה מדבר על מותה של הדמוקרטיה. אני מתקשה לקבל את זה אגב. תגן על עצמך. אני חושב שהבסיס של החיים הדמוקרטיים, הליברליים של מדינת ישראל, כמו כל חברה דמוקרטית אחרת, זה מפלגות. ברגע שאין תרבות חיים של מפלגה, אין בחירות למוסדות, אין גיבוש של חזון ומצב ודרך על ידי שותפות פעילה של האזרחים,
והכל נקבע על ידי איזה חונטה קטנה. אגב, זה לא רק במפלגת העבודה. אתה רואה מפלגות של איש אחד כמו כחול לבן, יש עתיד, ליברמן, ש"ס, מפלגות החרדיות. בסופו של דבר התהליך הזה מוביל לכך שאין מפלגה דמוקרטית. האם אני צודק שדווקא אצל במפלגה של סמוטריץ' ובן גביר שם בכל זאת יש איזה בחירת מוסדות, או אני טועה? המפלגה הזו יותר דמוקרטית מהמפלגות החילוניות. מעניין. המפלגה הזו יותר דמוקרטית מהמפלגות החילוניות, כי יש לה איזו שיטה של איזון שמאפשר לאנשים חדשים לפרוץ דרך. בוא נחזור, אם כן, למותה של הדמוקרטיה. אז במפלגות זה נהיה אישי. נו, למה זה לא דמוקרטי? משום שבסופו של דבר, מפלגה מייצגת ציבור. ברגע שאתה מתמקד באדם עצמו, והשיטה עצמה היא לא שוויונית. תראה, למשל, חברי הכנסת מקבלים מימון מהכנסת בשביל להתמודד. מה של האדם מן היישוב, אין דבר כזה. ולכן יש פה חוסר שוויון בולט. תראה מי נבחר, למשל, במפלגת העבודה, גם במרץ, רק אנשים שהם מוכרים. לא נבחרו כמעט אנשים חדשים.